עליו השלום, נראה בפרשה שלנו. אומר הפסוק, הנך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נכר הארץ. ראינו הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו שלאחר פטירתו, חס ושלום עם ישראל יעבדו עבודה זרה. שואל הזרע שמשון וצריך עיון, מה העניין מיתת משה רבנו עם עבודה זרה? אומר, מה תתרץ? אולי נאמר שכל זמן שמשה רבנו היה חי, עם ישראל לא היו מעיזים לעבוד עבודה זרה. אבל אחרי שמשה רבנו נפטר, עם ישראל יעיזו לעבוד עבודה זרה. ואף אם נאמר שכל זמן שהיה משה חי לא היו מעיזים פניהם לעבוד עבודה זרה, כיוון שהיה מוכיחם ומנהיגם, מכל מקום קשה, מה הייתה כוונת הקדוש ברוך הוא לומר לו שני דברים אלו סמוכים זה לזה? איזה בשורה מבשר לו הקדוש ברוך הוא? תדע, משה רבנו תדע, אחרי פטירתך וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נכר הארץ. ועוד, למעיקרה, ועוד אומר הרב שכמה פעמים ראינו שעם ישראל התרעמו על הקדוש ברוך הוא אפילו לפני משה רבנו. וגם במרגלים אמרו חס ושלום דברי כפירה כי הזוק ממנו, אפילו בעל הבית לא יכול להוציא את כליו. ביציאת מצרימה אמרו ניתנה ראש ונשוב המצרימה. זו קושייה ראשונה ששואל הרב, מה הקשר בין פטירת משה רבנו לעניין העבודה זרה? קושייה שנייה אומר הרב, ועוד מעיקר הכתיב, אל קרבו ימיך למות קרא את יהושע ועצבנו. אז נראה מהפסוק שהקדוש ברוך הוא רוצה לדבר עם יהושע ולצוות אותו. אבל מי שיראה אחר כך, מהלך הדברים לא ככה. הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה, ואחרי שהוא יסיים לדבר עם משה, כתוב ועצב את יהושע בן נון, ויאמר, חזק ואמץ, כי אתה תביא. אז משמע שאחרי שדיבר עם משה, התחיל לצוות את יהושע. אז למה הקדוש ברוך הוא מעיקר לא ציווה את יהושע? היה מצווה את יהושע ישר, מה צריך לדבר עם משה, ואחרי זה להביא את יהושע. זו קושייה שנייה. קושייה שלישית, אומר הרב, הפסוק אומר, כי ידעתי את יצרו אשר הוא עושה היום, בטרם אביאנו אל הארץ. מה זה הדבר הזה? כי ידעתי את יצרו אשר הוא עושה היום, בטרם תביאנו אל הארץ. מתרץ הרב את כל הקושיות בגמרא אחת. הגמרא במסכת ערכין דף לב, עמוד ב', אומרת שעזרא הסופר, עליו השלום, ביקש רחמים על יצרא דעבודה זרה וביטל אותו. היום אין יצר לעבוד עבודה זרה. גם אלה שעובדים עבודה זרה, עובדים פרות ואלילים, זה סתם, זה לא שבאמת הם עובדים עבודה זרה. כמו שאמר שם מנשה, אמר לו, אם היית בדור שלנו, היית לוקח את הגלימה שלך ורץ לעבוד עבודה זרה, כי אז היה באמת יצר הרע גדול לעבוד עבודה זרה. אבל בא עזרא הסופר וביטל יצרא דעבודה זרה. אומרת הגמרא, למה משה רבנו לא ביטל יצרא דעבודה זרה? משה רבנו ראה מה קרה מחטא העגל, שזה היה פינה של עבודה זרה. למה הוא לא ביטל חטא עבודה זרה? אומרת הגמרא, משום דלא אבא לזכותא דארץ ישראל. כדי לבטל את יצרא דעבודה זרה, צריך את הזכות של ארץ ישראל. ומשה רבנו שלא נכנס לארץ ישראל, הוא לא יכל לבטל יצר דעבודה זרה. אומרת הגמרא, ולמה יהושע לא ביטל? אלא יהושע, עמי לא באי רחמה? אומרת הגמרא, אין הכי נמי. יהושע באמת היה צריך לבטל את זה עוד לפני שעזרא הסופר, ובאמת זה הטעם שהקפידו על יהושע, וזה הגמרא שם מביאה פסוקים, שבאמת היה קפידה על יהושע, למה הוא לא ביטל יצר דעבודה זרה. וכבר כתבנו למעלה בפרשת בית חנן עוד ג' אומר הזרע שמשון, שהטעם שהיה כל כך משה מתאווה להיכנס לארץ ישראל, חוץ ממה שהגמרא אומר שיצר הרבה מצוות התלויות בארץ, היה כדי לבטל יצר הרע של עבודה זרה, שצריך לה זכות של ארץ ישראל. וזה טעם המדרש שאם משה היה מכניס את עם ישראל לארץ ישראל, היה נוטעם שם לעולם, ולא היו הולכים עוד בגלות. למה? כי כל הגלות, כמו שאנחנו אומרים בקריאת שמה, ושרתם ועבדתם אלוקים אחרים, והרף השם בכם ועבדתם. אבל אם לא עובדים עבודה זרה, ניצולים מזה. אז זה הייתה כוונת הקדוש ברוך הוא
להודיע למשה זה בפני יהושע, כדי שיהושע ייזהר בעצמו כשיכנס ארץ ישראל לבטל יצר עבודה זרה. אבל יהושע לא שם ליבו על זה. לכן, קפית קרא על ידי יהושע. איפה הקפדה של הקרא? אומרת, תשים לב, בכל מקום כתוב יהושע בהי. אבל בנחמיה פרק ח' פסוק י' זין, כתוב ישוע. ויעשו כל הקהל, כי לא עשו בימי ישוע בן נון, כן בני ישראל. וזה מה שאמרנו. שאלנו, מה הפשט? הנך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נכר הארץ. אומר, אם היה משה נכנס, אז הוא היה מבטל יצרא דעבודה זרה. אבל כיוון שמשה רבנו נפטר, והוא לא נכנס לארץ ישראל, זה גרם שהעם ישראל יעבדו עבודה זרה. וזה הדיוק של הפסוק, כי ידעתי את יצרו אשר הוא עושה היום בטרם אבינו. היינו, כל מה שיש להם יצר עבודה זרה, זה בטרם שנכנסים לארץ ישראל. אבל אחרי שיכנסו לארץ ישראל, בכוח ארץ ישראל, אפשר לבטל את עניין של עבודה זרה. וזה הרב ממשיך הלאה בעניין הזה, למה דווקא ארץ ישראל, לא נאריך בזה. כל פנים, עוד דבר נאמר בשמו של הרב, אומר, שובה ישראל עד השם אלוקיך, כשלת בעווניך, כחויים לכם דברים ושובו אל השם. אומר הרב, שים לב בשינוי, שובה ישראל עד השם אלוקיך, לשון יחיד, שובה ישראל, לא כתוב שובו ישראל, כחויים לכם דברים, לשון רבים. אומר הזה רב שמשון, מה הפשט? אומר, ידוע שיש תשובה מהיראה ויש תשובה מאהבה. תשובה מהיראה, כולם יודעים, אומרת הגמרא, מהפכת זדונות לשגגות. תשובה מאהבה, מהפכת זדונות לזכויות. ופה הזה רב שמשון אומר, חידוש עצום. אומר, מה הגדר של תשובה מאהבה? אומר, גדר תשובה מאהבה זה לא רק שאדם שב בעצמו בתשובה, אלא הוא מזכה גם אחרים לשוב בתשובה. זה מראה שהוא אוהב את השם יתברך. אם אדם שב בעצמו בתשובה, הוא דואג לעצמו ולא יותר. זה גדר תשובה מהירה, זה סימן שהוא פחד על עצמו. אבל אם הוא מחזיר אחרים בתשובה, זה סימן של תשובה מאהבה. אז אומר הרב, זה שתי חלקי הפסוק. שובה ישראל עד השם אלוקיך, כי כשלת בעווניך. אומר, אם אתה שב בעצמך, אז זה כבר נהיה בגדר מכשול. נהפך, המזיד, הזדונות נהפך לשגגות. אבל כחו עמכם דברים ושובו אל השם. ברגע שאתה לוקח דברים, אומר דברים לאחרים, מזכה את האחרים, אז אתה, יש לך תשובה מאהבה, זה גדר תשובה מאהבה, זה כבר נהפכים לך הזדונות לזכויות. ככה מפרש רבנו הזרע שמשון. ובכן, וילך משה. מה זה וילך משה? מה הכוונה וילך משה? אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, ואזל משה למשכן בית אולפנה. יש פה בראשונים הרבה הרבה דעות לאן הלך משה. בעל הטורים כותב וילך משה, שהלך לקברי האבות אברהם, יצחק ויעקב. איך כמדומה אני ככה? מה נראה בעל הטורים בפנים? אומר בעל הטורים, וילך משה לעין מיני כתיב לאברהם, ליצחק וליעקב, וסמיך לוילך משה שהלך אליהם להגיד להם כי קיים הקדוש ברוך הוא את שבועתו והכניסם לארץ ישראל. והיית במדרש מכאן שהמתים מספרים זה עם זה. זה גם הגמרא בברכות, כמו שידוע שהמעשה באותו חסיד שלנו בבית הקברות. רק צריך להבין איך משה רבנו הלך לארץ ישראל. אלא מה, אולי זה היה הליכה רוחנית, לא הליכה גשמית. בכל אופן, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, וילך משה ואזל משה למשכן בית אולפנה. מה זה משכן בית אולפנה? משה רבנו הלך לבית המדרש. מה פירוש הדברים? אומר בספר דבש וחלב, רש"י כותב על הפסוק, וימסרו מאלפי בני ישראל. שם מדובר במלחמת מדיין. אומר רש"י, להודיע שפחן שרועי ישראל כמה חביבים הם על ישראל.
עד שלא שמעו במיטתו של משה. מה אמרו? עוד מעט וסקלוני. משה רבנו, כשלא נעשה רצונם של עם ישראל, מה הוא אומר? עוד מעט וסקלוני. אבל מששמעו שמיטת משה תלויה בנקמת מדיין, כמו שכתוב בפסוק, נקום נקמת המדיינים, נקום נקמת בני ישראל מעט מדיינים, אחר תאסף אל עמך, לא רצו ללכת. למה? הם אהבו את משה רבנו. אפילו שאמרו עוד מעט וסקלוני, אבל אהבו את משה רבנו. עד שנמסרו בעל כהן. אבל כאן שאחרי שאמר אתם ניצבים היום, אומר רשי שכינסה משה לפני הקדוש ברוך הוא ביום מותו. הגמרא אומרת בסוף מסכת מכות, תורה ציווה לנו משה, תורה בגימטריה תפרש י' א'. כמה מצוות יש לנו? תרי"ג. אנוכי ולא יהיה לך, מפי הגבורה שמענו. עכשיו, נאמרו על ידי משה רבנו תפרש תת מצוות. היה למשה רבנו להגיד להם עוד שתי מצוות, מה הם? הקהל, מצוות הקהל שנדבר עליה בהמשך, וגם, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, שלהרבה פוסקים זה מצוות כתיבת ספר תורה. אז משה רבנו לא יכל להיפטר מן העולם, עד שהוא ישלים את תתרי המצוות. ועד עכשיו הוא אמר תפרשתת, נשאר לו מצוות הקהל, מצוות כתיבת ספר תורה. וזה היה מוכרח להאמר על ידי משה רבנו. אמרו עם ישראל, אנחנו עכשיו נברח מפני משה, ואז הוא לא יגיד לנו את המצוות, יתארכו ימיו יותר. עם ישראל לא רצו שיפטר משה רבנו. מה עשה? משה הרגיש בזה. וילך משה, הלך משה לבית המדרש, אמר להם, אני לא יכול לעכב, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה מה שאני רוצה לעשות. אמר להם את מצוות הקהל, ואמר להם את מצוות כתיבת ספר תורה. בין 120 שנה אנוכי היום, אומר רשי, היום מלאו ימי ושנותיי. ביום זה נולדתי, וביום זה אמות. דהיינו משה רבנו, מלאו יומיו ושנותיו. שואל, בעל השואל ומשיב, מה זה, בספרו על התורה, מה זה ההדגשה בין 120 שנה אנוכי היום? היה יכול הפסוק לומר, בין 120 שנה, אין? אני היום, היום, מה זה אנוכי היום? מה זה ההדגשה של אנוכי? אומר הרב, יש בחז"ל במסכת חגיגה על הפסוק במשלי, ויש נספה בלא משפט. אומרת הגמרא שרבבי בר אביי שאל את מלאך המוות, אחי יש נספה בלא משפט? אמר לו כן. ואז הגמרא מביאה שמלאך המוות אמר לו, לך תביא לי את מרים מגדלה שער נשיה. מקום שיביא לו את מרים מגדלה שער נשיה, שהיא את קולעת את שיער הנשים, הביאה לו את מרים מגדלה דרדקה. אמר לו מלאך המוות לשליח, תגיד לי, אתה חירש? אני אמרתי לך להביא את מרים מגדלה שער נשיה. מה אתה מביא לי את מרים מגדלה דרדקה, מרים הבייביסיטר? אומר, טוב, בוא נחזיר לה את הנשמה. אומר, אי אפשר להחזיר. אחרי שלקחת את הנשמה שלה, אי אפשר להחזיר לה את הנשמה. אומרת הגמרא, סוף סוף, שניה מה יעבדת, סוף סוף מרים מגדלה דרדקה, למשל, היא הייתה צריכה למות בגיל 60, לקחו לה את הנשמה בגיל 40, את ה-20 שנה האלה ממיני מי נותנים? אומרת הגמרא, לצורבה ומרבנן, דמעביר במילה. צורבה מרבנן שהוא מעביר על מידותיו, מתנהג במידת הענווה, אפילו שפוגעים בו, אפילו שעושים לו מה שהוא רוצה, נותנים לו את זה. עכשיו, התורה מעידה על משה רבנו, והאיש משה ענה מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. אם כן, היה עולה במחשבה, אומר הדברי שאול נטלזון, שהיה חלק משנותיו של משה רבנו נתנו לו מאחרים. למה? כי מי שענב זוכה שמי שנספה ולא משפט, נותנים לו את השנים של זה שנספה ולא משפט, נותנים את זה לענב. בא משה ורבנו ואמר, בין 120 שנה אנוכי היום, תדעו, כל השנים שלי זה אני מעצמי, זה לא שקיבלתי מאחרים. זה ההדגשה אנוכי היום. הגאון רב חיים קניאבסקי אומר, בחז"ל אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא ממלא שנותיהם של צדיקים מיום ליום. וצריך להבין מה היחוס בזה, שבאותו יום שהצדיק נולד, באותו יום הוא נפטר. אלא הוא מביא שכתוב בירושלמי בראש השנה, בפרק ג' הלכה ח', עמלק מכשף היה, והיה לוקח למלחמה בני אדם ביום הולדתם. למה? משום שביום הולדת של האדם
מזלו חזק ותקיף. לכן אף על פי שיש כמה וכמה פוסקים שאומרים שלא חוגגים יום הולדת, אבל בבן איש חי כתוב שחוגגים יום הולדת. נהגו לעשותו, כך אומר הבן איש חי, קצת יום טוב. אחרי זה הבן איש חי כותב שגם את יום המילה, יום ארבע האדם, איזה תפילה. למה? כי ביום הולדת האדם מזלו חזק ותקיף, ואז לא במהרה הוא נופל וניזק. ואת הסוד הזה ידע עמלק, והוא היה לוקח למלחמה אנשים שיש להם יום הולדת. אומר רב חיים, אצל בני אדם רגילים, המיטה שלהם זה עונש. אבל אצל הצדיקים, המיטה שלהם, ההסתלקות שלהם מן העולם, זה הטבה גדולה, זה עילוי. למה הם הולכים מהיל אל היל לעולם שכולו טוב להתעדן ולקבל את שכרם בעולם הבא? אז אדרבה, ביום הולדתם, שאז תקיף ובריא מזלם, אז עולה מזלם על ידי מיטתם. אז זה היחוס שלהם, שדווקא ביום שבריא מזלם, הם נפטרים מן העולם. זה אומר הבא לשועות יעקב, זה מה שכתוב בפסוק בקהלת, שלמה המלך, טוב שם משמן טוב, מיום המוות, ויום המוות מיום הולדו. אומר, יום הולדו הוא גורם לו ליום מיטתו, למה? זה מראה שהוא צדיק. כי ביום שמזלו מתרומם, לוקחים אותו לשמיים, זה מראה שהוא צדיק, אדם כזה. אז זה המעלה שביום שנסתלק, בו ביום נולד. חזק ואמץ, כי אתה תבוא את העם הזה. ידוע שהיה פולמוס פה במדינה, שיתנו גיוס לבחורי הישיבות. ואז, בין הרבנים היה רבי חזקאל אברמסקי. אז אחד השרים שאל אותו, אתה לא חושב הרב, שחובת ההגנה על המדינה קודמת להגנה על התורה? אמר לו הרב, בדיוק הפוך. אומר, תראה, יהושע הצווה שני ציוויים לפני שהוא נכנס לארץ. אחד, ציווי אחד על כיבוש הארץ. ציווי שני על שמירת התורה. אומר, בציווי הראשון, בנביא יהושע, שהוא הצווה על כיבוש הארץ, כתוב, חזק ואמץ. אבל בציווי השני שנאמר על שמירת התורה, כתוב רק חזק ואמץ מאוד. ללמדנו שחובת ההגנה על התורה היא עדיפה על חובת ההגנה על המדינה. וזה למעשה, צריך לדעת, לא מזלזלים. המגינים האמיתיים זה בני התורה, עומדות היו רגלינו, כמו שאומרת הגמרא במסכת מכות, בשערייך ירושלים, בזכות אלה שהיו לומדים את התורה. ויכתוב משה את התורה הזאת, ויתנה אל הכהנים בני לוי, הנושאים את ארון הברית. חז"ל אומרים, במסכת סוטה דף למדי, שדוד המלך נתבע על מה שקרה לדברי תורה זמירות. כמו שכתוב בפרק י"ט, דוד המלך אומר, זמירות היינו חיקך בבית מגוריי. וגם נכשל על ידי זה שהוא הורה לשים את ארון הברית בעגלה. שואל רבי יותר נאי בשיצמה מידה כנגד מידה שבחטא ובעונש. אומר רבי יונתן אייביץ, ידוע שעיקר קניין התורה זה על ידי הגיעה ועמל. כמו שאומרת הגמרא במסכת מגילה, אם יאמר לך אדם, יגעת ומצאת, תאמין. ולא יגעת ומצאת, אל תאמין. אי אפשר להגיע לידי מציאה בתורה, שאדם ידע את התורה רק על ידי הגיעה. אם אדם לא עמל ולא יגיע, הוא לא יכול לרכוש קניין אמיתי בתורה. דוד המלך, שהוא הגדיר את התורה זמירות, אז הוא נתבע על כך שכאילו בלשונו משמע שזה לא צריך יגיע. לכן הוא נענה שמה שהוא ישים את הארון בעגלה. שהעגלה זה נושאים את הארון בלי עמל, בלי יגיע. בעוד שהצורה צוותה על הלוויים בכתף יישאו. מה זה בכתף יישאו? שהאדם צריך ללמוד תורה כשור לעול וכחמור למסע. לכן זה מה שמרומז כאן בתורה. ויכתוב משה את התורה הזאת. ויתנה אל הכהנים בני לוי. למה? אומר הפסוק בהמשך, כי הם הנושאים את ארון ברית השם. להראות לנו שאת ארון ברית השם צריך לנסוע במסע, בעמל, ביגיעה. לא בעגלה, לא בכיף, אלא מתוך עמל ויגיעה. ובכן, יש לנו בפרשה שלנו מצוות הקהל, היא רצו שנזכה, היה הפעם, יש תשובה ביבי העומר, שהרב אומר שעדיין גם בזמן הזה, יש עניין לקרוא את העניין של הקהל בכותל המערבי, יש פוסקים שאומרים שלא ככה, לא ניכנס בזה עכשיו. אבל אומר הכלי יקר, מתי היו עושים את הקהל?
בחג הסוכות שבמוצאי שמיטה. אומר הכלי יקר למה? אומר, בשנת השמיטה יש שוויון חומרי. אני ורש עם העשיר נפגשים ביחד. העשיר לא יכול להתגלות על העני, להגיד לי יש לי שדות, יש לי כרמים, למה? הכל הפקר. הוא מפקיר את הכל. כמו שכתוב, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לך ולעבדך, ולסירך ולתושבך, הגרים עמך. אומר, וזה, שנת השמיטה היא הייתה גורמת לשלום. למה? כי כל ריב, המקור שלו, כל אחד אומר שלי, שלי, זה אומר כולה שלי, זה אומר כולה שלי. אבל בשנת השמיטה, שהקדוש ברוך הוא אומר לנו להפקיר את השדות, הכל באים לידי שלום. לא זה אומר כולה שלי, זה הכל הפקר, נגמר. וגם, מוסיף הקדוש ברוך הוא מתי לעשות את מצוות הקהל בחג הסוכות. מה העניין של חג הסוכות? צא מדירת קבע ושב בדירת ארעי. לכן מקהילים את העם בזמן הזה, שזה זמן של שלום. אבל ראיתי שרבנו הבן ישי כותב דבר אף ובפלא. אומר בספרו אדרת אליהו, אומר כך. אומר הבן ישי, אומר למה דווקא במועד שנת השמיטה ובחג הסוכות עושים את מצוות הקהל? מה העניין בזה? אומר ויובן בסייעתא דשמיא לפרש דידוע מה שכתבו המפרשים שטעם השמיטה להורות כי להשם הארץ ומלואה ואין לישראל חזקה בארץ. אדם לא יכול להגיד הארץ שלי. בא הקדוש ברוך הוא ואומר כל שבע שנים הארץ היא הפקר, היא לא שלך. אומר וכתבו המפרשים, וזה נוגע עכשיו לימי התשובה, דמידין זה נראה שיש לישראל דין עבדים ולא דין בנים. דין יש להם בחינת בנים, לא היה צריך סימן, כי בלאו הכי אין להם חזקה. הגמרא אומרת, בן שישב בקרקע של אביו 3 שנים, הוא יכול להגיד אחרי 3 שנים לאבא שלו, תראה, ישבתי בקרקע 3 שנים, חזקה שזה שלי. אומרת הגמרא, וכך נפסק בשולחן ערוך, אין לבן חזקה בנכסי אביו. אז אם כן, ודאי שלא צריך סימן. אלא מאי, כיוון שישראל הם עבדים, ועבד יש לו חזקה בנכסי האדון שלו. אז אם כן, היה צריך סימן שאנחנו, אין לנו חזקה בנכסים, אלא הכל של השם יתברך. לכן צריך את שנת השמיטה. זה הקדמה הראשונה. אז מהשמיטה מה אנחנו רואים? שעם ישראל הם נקראים עבדים, הם לא נקראים בנים. אחרי זה אומר הרב, כתוב במדרש רבה פרשת אמור, אמר רבי אבין, משל שני אנשים שנכנסו אצל הדיין, ולית ענן ידעינן מנו נצח. שניים נכנסו תובע ונתבע. לא יודעים מי נצח. אומרת הגמרא, אומר המדרש, מי שיוצא ויש לו דגל בידו, סימן שהוא נצח. אומר, ככה אומות העולם בישראל באים ומקטרגים לפני הקדוש ברוך הוא וראש השנה, ולית ענן ידעינן מה נצח. אלא כשישראל יוצאים מלפני הקדוש ברוך הוא ולולוויהן ואתרוגיהן בידיהם, ענן ידעינן דישראל אינון נצחין. ברגע שעם ישראל יוצאים עם האתרוגים, עם הלולבים, עם ההדסים, זה סימן שדידה נצח. לפיכך מזהיר משה את ישראל וכתב לכם ביום הראשון. נמצא שעיקר מחילת העוון של עם ישראל זה ביום הכיפורים. אבל מתי מתברר שנמחל לנו העוון? זה בחג הסוכות. עכשיו, בא הרמ"א מפנו עליו השלום ושואל למה מצוות התשובה, כך כתוב במדרש תנחומה, ניתנה דווקא לעם ישראל ולא לאומות העולם. אומר הרמ"א מפנו עליו השלום, אומות העולם הם כלפי הקדוש ברוך הוא עבדים למלך. ויש לנו כלל בגמרא במסכת קידושין, מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. עם ישראל יש להם דין בנים כלפי הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא במסכת קידושין, באב שמחל על כבודו, כבודו מחול. לכן עם ישראל יש להם מצוות תשובה. אומות העולם אין להם מצוות תשובה. אני קורא בדברי הרב בפנים. והנה ידוע שהתאב של ישראל דווקא יש להם מחילת העוון, אבל לאומות העולם לא מעלה ומחילה, שום דישראל יש להם דין בנים. ולאחי מעלה ומחילה,
דאב שמהל על כבודו, כבודו מהול. אבל אומות העולם יש להם דין עבדים, לא מהנעול ומחילה. דמלך שמהל על כבודו, אין כבודו מהול. נמצא, דבהג הסוכות כאשר מתברר שישראל ניצחו בדין, יש הוכחה שישראל יש להם דין בנים. אז שואל הבן ישי, יש פה סתירה. משנת השמיטה, מה אמרת שיש הוכחה? שמה יש לישראל דין? עבדים. כי כמה שיש לעבד חזקה במה בנכסי אדונו, את צריך למה לעשות? תשמוט. זה לא שלך. הארץ לא שלך, תפקיר אותה. מדין התשובה, מה אנחנו רואים שיש למה לעם ישראל? בהזק סוכות מתברר שיש לישראל דין בנים, אז תחלות. מה יש לישראל כלפי הקדוש ברוך הוא? דין עבדים או דין בנים? מה הולך פה? זה שואל הרב. תרשישה? מה עכשיו שקשור תרשיש? יונה הנביא? אתה שואל שראינו ששם הם עשו תשובה, השאלה שלך שואל אותה הגאון רבי חיים פלאצ'י, ומתרץ שאם גויים עושים תשובה ברבים, זה מועיל להם. אם אומה שלמה, כן? יעשו כנס תשובה בעזה, עם השמה וזכרם, כן? אז כמה שזה תשובה ברבים, זה מתקבל. יש עוד תשובה בזה, לא נאריך בזה, כתבנו בספר בסייעתא דשמיא, אז העניין הזה, אבל כל פנים אין תשובה בגויים. עכשיו נחזור. רבי דני, אתה איתנו? אתם איתנו? אמרנו שמדין שמיטה רואים שיש לעם ישראל דין עבדים. מדין תשובה יש לישראל דין בנים. הכיצד? אומר הרב, ולכאורה נראה את הדבר הזה, הוא תרתי דסתרי. דמין השמיטה מוכרת יש לישראל דין עבדים? אומר הרב, זה לא קושיה. אומר השמיטה, זה אליבא דרבי יהודה. רבי יהודה אומר, שמתי, במסכת קידושין, שמתי יש לישראל דין בנים? כאשר עושים רצונו של מקום. אבל כשאין עושים רצונו של מקום, יש להם דין עבדים. אמנם, יש להעיר פה בדברי הבן ישי קצת, להעיר, מי אנחנו שנעיר על דברי הבן ישי, מי אנחנו בכלל? שבגמרא יש מחלוקת בין רבי מאיר, רבי מאיר אומר, ישראל בין עושים רצונו של מקום, ואין עושים רצונו של מקום, יש להם דין בנים. שנאמר, בנים לא אמון בם, זרע המרעים, בנים משחיתים, וכך כותב הרשב"א בתשובה, וכך כותב הרב סופר שיהיה בספר אור משה, שלהלכה נפסק כמו רבי מאיר, שבין עושים רצונו של מקום, בין אין עושים רצונו של מקום, יש להם דין בנים. אבל הרב אלישי פה אומר שהמהלך בקושייה שלנו התיישב על איבא דרבי יהודה. רבי יהודה אומר, בזמן שעושים רצונו של מקום, יש להם דין בנים. בזמן שאין להם עושים רצונו של מקום, יש להם דין עבדים. אומר עכשיו, את תשפר. כשעם ישראל באים לפני הקדוש ברוך הוא, ביום הכיפורים, ומתהרתים, ומתוודים על מעשיהם, אז הם שמים בתשובה, ממילא יש להם דין בנים. לכן מעל אלה הוא מחילת עוונות שעברו. אומר, אבל למה הקדוש ברוך הוא ציווה אותם במצוות השמיטה? אומר, פן יהיה זמן שישראל יתרשלו כמה שנים בעבודתו יתברך, ולא יהיו עושים רצונו של מקום, ואז איזה דין יש להם לפי רבי יהודה? יש להם דין עבדים. כבר בזמן שהם עושים רצונו של מקום, יש להם דין עבדים. וכדי שלא יהיה להם חזקה באותם שנים, ציווה, שהרי העבד יש לו חזקה בקרקע של אדונו, ציווה הקדוש ברוך הוא במצוות השמיטה להראות שהארץ היא שלו ולא יהיה להם חזקה. אומר הרב, נמצא לפי זה, דבצירוף שנת השמיטה והג הסוכות, יש הוכחה לסברת רבי יהודה. שישראל עושים רצונו של מקום, יש להם דין בנים. שאין עושים רצונו של מקום, יש להם דין עבדים. כי אם לא נאמר את החילוק הזה, יש פה תרתי דסתרי. ולכן אומר, לפי חילוק זה מוכרחים ישראל יראה מהשם יתברך תמיד ולעשות רצונו. דלא יכולים לפתוע מעצמם ולחשוב שהקדוש ברוך הוא לא ידונם כאומות העולם ויביא עליהם פורענות מאחר שהם בנים. ובזמן שאין עושים רצונו של מקום, ועדיין הם עבדים כאומות העולם. ויש להם נראה מן הדין. ועוד יש לנו ללמוד, דאגם שישראל חטאו הרבה, אין להם להתרשל ממצוות התשובה, מכוח ריבוי העוונות. שאם יעשו תשובה, הרי הם באותו זמן עושים רצונו של מקום, וקרויים בנים. דהיינו, לפי רבי יהודה, מסביר הבן ישי, זה הולך מהלך כזה. הם שהם לא עושים רצונו של מקום,
הם מקבלים תואר עבדים. חוזרים בשובה, חוזר להם תואר בנים. זה המהלך לפי רבי יהודה. לכן, יובן שהקדוש ברוך הוא רצה שפרשת הקהל תהיה בשנת השמיטה והג הסוכות. למה? כמו שאמרנו, שהשמיטה והג הסוכות זה תרסי סתרי. אם מהג השמיטה רואים שמה, שכוח עם ישראל זה עבדים. ממצוות התשובה רואים שמה, מהג הסוכות רואים שאנחנו בנים. אז אומר, אז בא הקדוש ברוך הוא לומר שאנחנו צריכים לשמור את התורה ולא לפתוח בעצמנו, כיוון שאנחנו בנים, אנחנו לא עושים רצונו של מקום. הקדוש ברוך הוא ימחל לנו, לא, שאנחנו לא עושים רצונו של מקום, אנחנו יש לנו דין בנים. זה אומר הרב. זה הקשר בין שנת השמיטה לבין... אחרי זה, עוד אומר הבן איש חי, כתוב, אקל את העם, האנשים והנשים והטף. אומרת הגמרא במסכת חגיגה. אנשים באים ללמוד. נשים באות לשמוע. טף למה באים? כדי ליתן שכר למביאיהם. וכבר העריכו בעלי המוסר, ופה הבן איש חי כותב בלשונה התאורה, מה באמת הכוח שצריכים להביא את הילדים? מה העניין להביא אותם? כן. אז תשמעו מה אומר הבן איש חי. קודם כל, הגמרא אומרת שאת הדבר הזה אמרו לרבי יהושע. רבי יהושע שאל את החכמים מה החידוש היה בבית המדרש, אז אמרו לו שדרשו בפרשת הקל. אז מה היה בפרשת הקל? אמרו לו שטף למה באים כדי ניתן שכר לאביהן. אמר להם רבי יהושע, מרגלית הטובה הייתה בידיכם וביקשתם לעבדה ממני? שואל הבן איש חי, מה זה מרגלית טובה הייתה בידיכם וביקשתם לעבדה ממני? בגרסת הבן איש חי כתוב, מרגלית אחת הייתה לי בידיכם. משהו שהדרשה הזו נוגעת אליו. מה זה נוגע אליו? אלא אומר, כתוב במשנה באבות, בשבח התלמידים של רבי יוחנן בן זכאי, רבי יהושע, מה השבח שלו? אשרי יולדתו. שמה הייתה אמו עושה? הייתה מביאה את העריסה שלו לבית המדרש, כדי שיכנסו באוזניו דברי תורה. שואל הבן איש חי וקשה, מה התועלת הגיעה לרבי יהושע מאותם דברי תורה שנכנסו באוזנו אחרי שנולד? ילד קטן בן חודשיים, משה, מביאים אותו לבית המדרש. מה, הוא מבין מי, משהו? או? דעודנו קטן הרבה ואינו מרגיש בשום דבר. ולכאורה, בחינם תרחה אמו להביאו את עריסתו לבית המדרש מעת שנולד. אומר, אך יפי הדרשה שדרש רבי נעזר בן עזריה, דנשים באות לשמוע. דאף על פי שאינם מבינות בדברים, עם כל זה, דברי תורה נכנסים באוזנם ונשמתם קולטת את הדברים הקדושים. אומר, נמצא שגם רבי יהושע בן חנניה, כשהייתה הריסתו בבית המדרש, הייתה לו תועלת מאותם דברי התורה שנכנסו באוזניו, שקלטה אותם נשמתו. נען כי באותו זמן לא היה לו הרגשה בדברים חיצוניים. אומר הבן איש חי, כשהאדם הוא ילד קטן, אז הנשמה שלו היא טהורה. אין לו את הגוף העכור, אין לו את העכירות של הגוף. זה עוד עניין, זה עוד עניין. הוא עדיין לא הגיע לתינוקות של בית רבן. תינוקות של בית רבן הם כבר לומדים. פה זה כבר מדרגה יותר נמוכה. כי באותו הזמן לא היה לו הרגשה בדברים חיצוניים, כי מצד גופו אין לו הרגשה בשום דבר. ולכן נפשו ודאי קולטת. דהנו כמו הטף שיש בהם דעת שליבם פונה הנה והנה. ולכן אמר להם רבי יהושע, מרגלית אחת הייתה לי בידיכם. זה דרשה הזו של רבי אלעזר בן עזריה נוגעת לי. למה נוגעת לו? כי אמא שלו הייתה מביאה אותו אל הזה. עכשיו, הבן איש חי פה שואל, מה זה נשים באות לשמוע? מה זה נשים באות לשמוע? שואל הרב, אם הן מבינות את הדרשה, אז הן באות ללמוד. אם אישה היא ברת אחי. ואם הן לא מבינות, אז גם על נשים צריך לשאול למה הן באות. כי שמיעה בלי הבנה, מה זה שווה בדברי תורה? אדם שומע דברי התורה והוא לא מבין כלום, זה ביטול תורה. מה העניין? אומר הבן איש חי, דשמיעה על אנשים, אף על פי שאינם מביאות את הדברים, יש בהם תועלת. דהית בזוהר הקדוש פרשת שח לך,
שראה אותו צדיק החלות בגן עדן, שיושבות שם אנשים דווקא. ושם אנשים משתדלות בפיקודי אורייתא ובטעמיו. שואל הבן איש חי, וחקרתי, מניין לנשים בגן עדן השגה בעסק התורה? הרי אישה אסור לה לעסוק בתורה. ולימדתם אותם ביניכם, דורשת הגמרא ביניכם ולא בנותיכם. וביארנו בזה, כי ביותם בעולם הזה ששומעות דברי תורה מהאנשים הלומדים או מהחרם הדורש בציבור, יש אישה יושבת בעזרת נשים, היא לא מבינה שום דבר. אני לא מדבר על אמא שיש לה ילדים, אמא שיש לה ילדים שלא תבוא לעזרת נשים, תשתף, תטפל בילדים שלה. היא אישה סקנה, יושבת בעזרה, לא מבינה כלום. אם זה לא מפריע. זה השלה הקדוש פה. נכון? אז זה כותב השלה הקדוש שמוסר על זה, שאם הוא מפריע בבית הכנסת, לא להביא אותו. נכון? אומר כי ביותם בעולם הזה שומעות דברי תורה מהאנשים הלומדים ומחכם הדורש בציבור, ואף על פי שהן מבינות, משה, נשמתן קולטת אותם דברי תורה. ואז בכוח אותה קליטה שקלטה נשמתן, כשהלכו לגן עדן ששם נפשם מתלבשת בגוף רוחני, באותו דיוקן שהיו באותו עולם הזה, התעורר כוח אותה קליטה בדברי תורה שבנשמתן, ותעסוק לה בדברי תורה בגן עדן. אז הם יבינו כבר את הדברי תורה. ונמצא השמיעה בדברי תורה בעולם הזה, אף על פי שאינם מבינות בדברים, יש בתועלת שתקלוט נשמתם את דברי תורה, כשיהיו בגן עדן, יצאו אותו דברי תורה מן הכוח אל הפועל, וילמדו שם דברי תורה לימוד גלוי. ומכל זה תועלת היא בנשים שמטרת אוזנן לשמוע לדברי תורה, ואינה מטות אוזנן לשמוע לדברים חיצוניים. ויש בן איש חי ובן יהוידע בעירובין, שהוא כותב דבר נורא. הוא אומר שאדם לומד תורה בלילה, שלא ילמד בסלון, אומר שילך, אם אני אמצא את זה בקלות, אני... הנה, זה נפתח, רבותיי, נפתח במקום. אשגוח הפרוטיס. אומר הרב, ולכן אם האיש עוסק בתורה בלילה, כן? שהוא מצוי בביתו אצל אשתו, ילך ויעסוק בתורה ליד מיטתה, שאז גם היא תשמע מדברי תורה, ואף על פי שאינה מבינה אם היא ישנה, אם כל זה נשמתה משומעת ומבינה, וכאילו קראה היא בתורה המקיימת העולם, ובזה תזכה בברכה בעולם הזה, ואז יתב גם לבעלה בעבורה. לכן אומר הרב, זה העניין של עסק התורה בלילה, כל בית שנשמע תורה, דברי תורה בלילה. מה זה כל בית שנשמע תורה, תורה בלילה? שזה לא יועיל לא רק עבור האיש, שזה יועיל גם עבור האישה. שהאישה גם תשמע את ה... יש אחד אומר לא נוח לו, אז שהוא ישים את הטלפון, אשתו גם תפעיל את הטלפון, ואז היא תשמע את הדברי תורה. לסיים בדבר אחד, רבותיי, מדברי ההפטרה. אומר הרב, כהו עמכם דברים הרבנו הבן איש חי, ושובו אל השם. אומר, ידוע מה שכתוב במדרש, והביאו רבי יעקב ישראל את גזי, על הפסוק, שימו דבר השם, אין דבר אלא שמירת שבת, שנאמר, ממצוא חפצך ודבר דבר. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אפילו אם עברתם על עשרת הדיברות, שימרו את השבת ואסלח לכם. אז רואים מדברי המדרש שדבר זה שמירת שבת. אומר, ובזה יובן, כהו עמכם דברים, דברים לשון רבים, רמה זה שמירת הרבה שבתות, ושובו אל השם, כי שמירת השבת תועיל לסליחת העוון. לכן כותב הרב חידה, מביאו הכף החיים פה בהלכות עשרת ימי תשובה, שיהיה האדם זהיר בשבת הזו ביותר מכל מלאכות השבת. ייזהר האדם, עד גם אדם שלא שומר, נגיד רבנו תם, שבת הזו ישמור רבנו תם. גם אדם יקבל את השבת הזו, אם יכול, יותר מוקדם. גם ייזהר לקיים הלכות שבת. גם ייזהר לא לדבר דברים בטלים בשבת. וזה הכוח של השבת למחול את העוונות. יהי רצון שנזכה כולנו, נגמר חתימה טובה. נזכה... השבת הזו היא מתקנת את כל השבתות, כמו שכתוב ברבנו הארי, שנזכה לגאולה שלמה. אנחנו מבקשים מכולם מחילה וסליחה וכפרה. נזכה ליום הגדול, יום הכיפורים, לבוא ליום הזה, ימחלו כל עוונותינו, ממהרה, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, בכבוד כבוד הרב.
כמו בישראל. חזק וברוך לרב אוהב ציון. תזכו לשנים רבות נעימות וטובות. אנחנו נדבר היום תולעים בסוכה. עכשיו אנשים מתחילים לבנות את הסוכה, יש כאלה שכבר סיימו את הסוכות לבנות. השנה זמן קצר, המלאכה מרובה, אין כמעט זמן לפני החג, וכולם